מלחמת המפרץ, רבותיי, כולם היו הולכים ברחובות עם, עם... מי שזוכר את זה. אתה זוכר את מלחמת המפרץ? אנשים הולכים ברחוב כולם עם מסכות ביד. מסכות, כל הזמן בפחד. בני ברק, העיר היחידה, אף אחד לא פתח את המסכות, שירו אותה בבוידם. למה? הרב חיים קניבסקי אמר, חבר'ה, אין מה לפחד, שמרו את המסכות לפורים. זה המילים שלו היו. בבני ברק לא יקרה כלום, אמר ולא יהיה כימי. ואנשים אומרים, מה, פח, אתם עושים, אתם רשלנים, תתביישו, זה נגד החוק, נגד ההוראה, יטיל כימי, מימי. לא כימי ולא גרביים. שום דבר לא קרה. וכשירד טיל אחד, רבותיי, הוא ירד ברמת גן, גבול בני ברק. ממש רחוב אחד שמפריד לפני. להגיד לך, בוא נעד פה, אני מותר לי לבוא. לפני, זה הרב חיים לא מרשה. אז מה? צוחקי, משוגעי. הרב אמר, נגמר. פסקו הלכה למטה, פסקו הלכה למחנה. היחידים שהולכים ברחובות. לא בשביל. רגיל, כלום. לא מתעסקים כלום, יחידים. אנשים שם כולם בפחד, בבהלה, וכולם רואים בטלוויזיה ונכנסים יותר ללחץ, הולכים למות. אנשים הזריקו לעצמם מטרופן. לא, לא היה גז בכלל. הם שמו קונומיקה בדלת, אמרו לשים קונומיקה, סגרו את הדלת עם סמרטוט שלא ייכנס להם גז, שמו קונומיקה, הריחו את הקונומיקה, חשבו שזרח של גז, דפקו לעצמם מטרופן, השפיזו אותה. תבינים, הכל הפוך. הכל הפוך. והיה אחד שמת, ממה הוא מת? לא מהפצצות, אף אחד לא מת מפצצה, אחד מת מהמסכה עצמה. הוא שם מסכה, הוא שכח לפתוח את הפקק והוא נחנק, מת מסכן. אז המסכה שבאה להציל, לקחה אותו. אתה מבין מה החיים שלך, אתה לא יודע כלום, הכל הפוך. המסכה שצריכה להציל, הורגת, זה. אין שום היגיון, שום הבנה, ואנשים חושבים את עצמם כל הזמן חכמים, ויש להם מסברים לכל דבר, ו... ומומחי החדשות, ומנתחי החדשות, ומסבירי החדשות, ומקשי החדשות, ומתרצי החדשות. איך הביתה? בחצי היום, ברבע היום, וזה, ו... לכו הביתה, נו די, תחנתם לאנשים את המוח, ואנשים ממשיכים ללכת החכם כמו צאן לטבח יובל, תעזבו, אתם רואים שמבלבלים את השכל, סתם, שטויות, בלבולי מוח, אין בזה לא טעם ולא ריח. והשולחים אחרי גדולי תורה, אחרי באמת קו של תורה, רבותיי, אנשים רגועים. הרב אמר, מה?